שלום לצופים ולצופות היקרים של הערוץ החדש והחדשני מדינה אחת, One State, ערוץ שבו אנחנו מדברים, משוחחים ומראיינים אנשים בעברית, אנגלית וערבית, בכל מה שקשור במדינה אחת, שכל מי שגר על האדמה הזאת כרגע פשוט יהפכו להיות אזרחי המדינה החדשה של כולם. אז העורך דין וליד אבו טיייה הוא מייסד הערוץ. שלום לך, ואנחנו היום מראיינים את אורי ארליך. שלום לך אורי, אנא הצג את עצמך. כן, בוקר טוב. בוקר טוב אורי, בוקר טוב מיכאל. כן, בבקשה. אהלן, אז שמי אורי ארליך, אני ירושלמי, עובד בארגון עמק שווה, ארגון שפועל לזכויות מורשת וארכיאולוגיה בהקשר של הסכסוך, ואני חייב לציין שאני עדיין תומך בפתרון שתי המדינות, אולי בהמשך נצליח להתקדם למדינה אחת, אבל אין ספק שמה שחשוב זה שנוכל לחיות כאן יחד. מר אורי, בוקר טוב, שוב, בקשר לארכיאולוגיה, זה איך קשור עם העניין של המקומות הקדושים והזכויות ההיסטוריות של העם היהודי ושל שני העמים, אז מה הקשר של הארכיאולוגיה ועמק השווה לעניין של הזכויות ההיסטוריות וזכויות של בני אדם? אז קודם כל, לפני הכל, אנחנו יודעים שמשתמשים בארכיאולוגיה המון פעמים ככלי כדי להעמיק שליטה וכלי כדי לחזק נרטיב מסוים, אבל אנחנו מאמינים שדווקא הארכיאולוגיה יכולה להיות גשר בין האנשים, גשר בין העמים, ואתרים ארכיאולוגיים, מה שיפה בהם זה שהם מספרים הרבה פעמים, בטח בארץ העשירה שלנו, הם מספרים סיפור רב שכבתי, יותר מסיפור של עם אחד, סיפור של הרבה עמים, סיפור של הרבה אנשים, סיפור של הרבה תרבויות, ובאתרים ארכיאולוגיים ההיסטוריה חיה אחד לצד השני, הסיפורים חיים לצד השני, הם לא חייבים להתנגש. אנחנו מאמינים שאם מתייחסים לארכיאולוגיה בצורה נכונה, אחד הדברים הבעייתיים בארכיאולוגיה זה שכשאתה מסתכל על אתר ארכיאולוגי ואין מישהו שמתווך לך אותו, אתה מאוד מתקשה לדעת מה קרה כאן קודם. ואנחנו יודעים שמתווכים את הארכיאולוגיה במדינת ישראל בצורה מאוד מסוימת. אנחנו מאמינים שאם אפשר לתווך באמת את העושר ואת הסיפורים שהיו כאן, ואת העמים שחיו כאן, ואת התרבויות שעברו כאן, ואיך הכל בסופו של דבר מתחבר, אפשר גם לספר סיפור אחד של כל האנשים שהיו כאן. סיפור מגוון ועשיר, אבל שנותן מקום לכולם. אז מה מבחינה ארכיאולוגית באמת? אני לאט לאט נחשף. סליחה, אני חייב לציין, גילוי נאות, אני לא ארכיאולוג, זה כן חשוב להגיד, ובכל זאת הארגון שלנו כן מתעסק בארכיאולוגיה, וגם אני גם לא למדתי לראיין אף פעם. בקיצור, אז לגבי ארכיאולוגיה או היסטוריה, אני שם לב שמסתירים הרבה דברים, הציונות ומי ששולט בישראל ומי ששולט במוחות של היהודים, מסתירים הרבה אינפורמציה ומדגישים דברים אחרים. לדוגמה, אני עכשיו גיליתי לא מזמן שבשנת 1936, בזמן של ועדת פיל, היו בארץ 450,000 יהודים ומיליון ערבים. אז קודם כל זה מדהים, ואתה גם שומע שבוועדת פיל ובכלל הערבים התלוננו בפני הבריטים שהיהודים ממש כובשים פה את האדמה, משתלטים להם על האדמה, וזה מדאיג אותם. עכשיו תראה מה קרה היסטורית, זה מה שקרה. החשש של הערבים היה מאוד מוצדק, כי מ-450,000 ב-1936 הפכנו ל7.5 מיליון ב-2024. אז קודם כל שאלה ראשונה, כמה היו פה ערבים וכמה יהודים ב-1920? האם אתה יודע? אני לא יודע, אבל אני חייב להפתיע אותך גם שלא הייתה פה, אתה יודע, בהמשך לזה, כולנו למדנו שארץ ללא עם ועם ללא ארץ מחפשים אחד את השני, וכמו שאתה אומר, זה לא הסיפור, אבל אני לא יודע להגיד לך את הפרטים והעובדות האלה, והם גם לא מהעשייה של הארגון שלנו. זאת אומרת, קודם כל הארכיאולוגיה היא באמת גם, אף על פי שאנחנו לא חושבים שהיא נגמרת באמת ב-1700, אבל בכל זאת יש פה, זה באמת היסטוריה אז בוא נדבר על מה כן, לא על מה לא. אז מה אתה כן יכול להגיד מבחינה היסטורית? יש הוכחות שהפלסטינאים, שווליד, ההורים שלו וההורים של ההורים של ההורים של ההורים שלו היו פה? איזה הוכחות יש? אני חושב שזה בכלל לא משנה. אתה יודע, גם לך תוכיח עם ההורים של ההורים של ההורים של ההורים שלי,
לפני 2000 שנה היו פה, וזה בכלל לא משנה. וכשמדברים על מורשת, מורשת זה בסופו של דבר הסיפור שאנשים מספרים לעצמם, ואיך שהם בונים אותו. ומורשת, אתה יודע, השבוע שעבר עמיחי אליהו, שר המורשת, גורש בבושת פנים מאיזשהו אירוע, אני לא יודע אם זה לא כל כך קיבל חשיפה, אבל היה אירועים של משרד מורשת, ואנשים התלוננו שהוא עלה ודיבר, אבל כשהוא עמד על הבמה, ואנשים צעקו עליו, הוא אמר, תלמדו את המורשת של אברהם אבינו, תלמדו את המורשת של חנה סנש. מורשת זה משהו שאנשים יוצרים בעצמם, לא מלמדים אותם, זה לא בא מלמעלה למטה. והמורשת של הארץ הזו היא מאוד מגוונת, זאת אומרת, אם מסתכלים על הארכיאולוגיה, היא מספרת סיפורים שכולנו יכולים להתחבר אליה. אם מסתכלים על פלסטינים ואת האופן שהם מסתכלים, אני חייב להגיד שאני, מתוך העבודה שלי בעמק שווה, למדתי המון דברים והופתעתי לא פעם, כי יש לי, קודם כל אני אגיד, אני ציוני והתחנכתי חינוך ציוני, ואז כשאתה מגיע למשל, אנחנו עובדים בעיקר בגדה המערבית ומזרח ירושלים, פחות בתוך ישראל. וכשהייתי בתל שילה, בסיור עם פלסטינים שחזרו בעצם תושבי קריות, שחזרו לאדמות שהיו שלהם, וביקרו במקום, אז למשל אנחנו מסתכלים על, נעזוב את זה, האם בכלל תל שילה הוא שילה שמסופר, שהסיפור המקראי על שילה, אבל נניח שכן, כשאתה מסתכל על תושבי קריות והם נכנסו למסגד, שהמסגד הוא ממלוכי, אולי אני אגיד קצת אחורה, תל שילה הוא אתר באמת רב שכבתי שמספר המון סיפורים, לכאורה שילה המקראית, אבל הארכיאולוגיה שיש במקום היא נסיעה ביזנטית, מסגד ממלוכי, שני מסגדים ושתי כנסיות בעצם. והסיפור שמספרים בו הוא סיפור יהודי לחלוטין, אבל הממצאים הארכיאולוגיים לא תומכים בסיפור היהודי, הממצאים הארכיאולוגיים תומכים בסיפור אחר לגמרי. ואגב, עוד פעם, בפסח האחרון הייתי בביקור באתר, ואז ראיתי אנשים יושבים בתוך כנסייה ביזנטית, שיש בה פסיפסים, והפסיפסים מכוסים במחצלות, וילדים יושבים ומסתכלים דרך משקפי מציאות רבודה על בית המקדש. זאת אומרת, לקחת אתר ארכיאולוגי, וסיפרת דרכו סיפור הפוך לגמרי ממה שהמציאות בשטח קיימת. אבל נחזור לפלסטינים, שנכנסתי איתם למסגד, אז הם סיפרו לי שהמקום הזה בעצם, המסגד, הוא המקום שבו שכן המשכן. והסיפור שלהם, הם רואים את עצמם כאלה שחיו במקום הזה, והמסגד שהם נכנסו אליו אחרי 30 שנה שהם לא היו בו, מיד ראית את ההתרגשות של האנשים המבוגרים שחוזרים לבית שלהם, למקום שלהם, והם מרגישים שהסיפור הזה הוא שלהם. אנחנו מנשלים אותם, לא רק מהאדמה, אלא גם מהסיפור, כי ככל שאנחנו משתמשים בארכיאולוגיה כדי לבסס את השליטה הישראלית, גם את הנרטיב, אבל גם את האחיזה באדמות, אנחנו הם בעל כורחם מרגישים שהדבר הזה הוא נגדם. אז אנחנו מנקרים אותם, אנחנו פוגעים בהם פעמיים, פעם אחת ברמה של השטח, אבל פעם שנייה גם מהמורשת שלהם, מהסיפורים שהם גדלו עליהם. זאת אומרת, כשהם נכנסו למסגד, זה מבחינתם המשכן, והמשכן הזה היה שלהם. כן, אמרת שהיה... כן, דבר. ברשותך, מר אורי, לפי הציונות, החזרה של היהודים בארץ ישראל הייתה אסורה בהתאם לדת. אבל הקונגרס הציוני הראשון היה אמור להיכנס במינכן, אבל אחרי זה עשו את זה בבאזל. עכשיו, בגלל הוויכוחים בין הציונים הדתיים לציונים האורתודוקסים והחילונים. עכשיו, גם יש ניגודים, ממש עקרונות מנוגדים וקבוצות מנוגדות גם בציונות. אז האם, ויש חלק, אפילו בירושלים אתה מכיר, נוטורי קרתא שלא מאמינים במדינת ישראל, אז הם מאמינים שהציונים או יהודים צריכים לחזור רק אחרי שהמשיח יחזור. מה אתה אומר על הנושא הזה? אני אדם חילוני, אני גם אמרתי קודם, אני ציוני, ואני ציוני במובן הזה שאני כן חושב שהעם היהודי זקוק גם לפתרון שלו. וגם אנחנו צריכים את המקום הבטוח שלנו, אז אני בטוח לא מזדהה עם נטורי קרתא, ואני לא יודע, זאת אומרת, לענות על השאלות האלה, זה לא מהמקום שלי, אני רק כבן אדם חושב שהציונות
עשתה המון דברים בעייתיים, ואני אמפתי אליה. זאת אומרת, אני חושב שמהמקום שבו יהודים פעלו, קשה לי לשפוט אותם, אבל איפה שאנחנו היום, והיכולות שלנו היום, קל לי מאוד לשפוט. אז מה? אז תשפוט, מה השפיטה? בוא תסביר מה לא טוב. לא צריך להסביר, הכל מאוד פשוט צריך לפקוח את העיניים ולראות את המציאות. אנחנו יכולים וצריכים לחיות כאן יחד, ויש כאן ניסיון ליצור, קודם כל בתוך מדינת ישראל אני חושב שיש התקדמות, אבל גם בתוך מדינת ישראל, שוב, מהמקומות שלנו, איך מסתכלים על הנרטיב ואיך בונים, והאם משאירים מקום לכולם, אז חד משמעית זה לא, ובטח בגדה המערבית מה שקורה הוא בעייתי, ואני אומר ממקום שאנחנו נמצאים בו היום, אנחנו צריכים ליצור מציאות שמאפשרת כאן מקום לכולם, אין פה... איך? אז אתה אומר שתי מדינות? אם המתנחלי, אז לפנות את ההתנחלויות? בטח. אוקיי. בוא נגיד, אם נמצא דרך יותר יעילה, יותר אפשרי, בסדר, אבל בואו נתחיל בכלל לדבר על, נשב לשולחן יחד, ונדבר על המציאות אחרת, כיום המציאות, חייב להודות שאני... לא יודע, בנאיביות שלי, בתחילת המלחמה אני חשבתי שתוך כמה זמן ייפול לכולם האסימון, כי יש כאן שני עמים. אבל סליחה, הציונות הייתה לפחות שני סוגים, הציונות של אחד העם שהוא תמך בציונות המחשבתית, והציונות של הרצל שתמך לפי הפרוגרמה של ז'בוטינסקי, שהוא אבא של הציונות, והיום האבא של הציונות הוא בנימין נתניהו. הציונות היא של ז'בוטינסקי אמרה הוא מכיר שיש עם indigenous people, עם יליד כאן בארץ, אבל צריך בכוח, צריך את קיר הברזל, לתת להם כוח ועוד כוח ועוד כוח. אותו דבר גם היום נתניהו משתמש בכוח ועוד כוח, הוא רוצה רק שהמדינה והארץ הזאת רק תהיה ליהודים. עובדה, עוד מעט ניכנס לעניין של האקטואלי, של המלחמה, של הרבן, של הנקמנות שעכשיו מתרחשת. אז מה זו ציונות? זו שאלה רחבה. אני חושב שבסופו של דבר, הציונות, את המטרה שלה, מה שהגדיר אותה, להקים בית יהודי, מדינה יהודית, לא יודע איך תקרא לזה, אני חושב שהיא עשתה מה שהיא הייתה אמורה לעשות. עכשיו בואו נדבר על מה שנוצר פה ואיך אנחנו מתקנים אותו ומשפרים אותו, ושיהיה כאן מקום לכולם, ובטח מדינה של זכויות. אם מדברים על ז'בוטינסקי, הוא כן דיבר על זכויות לכולם, וגם מדברים על הרצל, הם דיברו על זכויות לכולם. מה שקרה הוא מאוד שונה מהחזון ששניהם ייצגו. אז גם בציונות, כאילו שוב, אני אומר, אני חושב שהמציאות פה היא מאוד מאוד בעייתית, אבל אני גם אמפתי, וגם נקודת המוצא היא כזו שגם ליהודים יש, אני לא יודע מה זה זכויות היסטוריות, אני באמת לא יודע, אבל גם היהודים היו צריכים פתרון. הבעיה היא, הפתרון שהם יצרו שפגע ופוגע ומנשל ודוחק את הפלסטינים, שגם, מה זה גם? שהם חלק מהארץ הזאת, שהם פה, שהם קשורים אליה, שהם מחוברים אליה. אין פה, אז צריכים למצוא את הפתרון של לחיות כאן יחד. מה הפתרון? מה הפתרון, אורי? שוב, מה אני אגיד לך, אני מאמין בפתרון שתי המדינות, בכל הסיסמאות אני מאמין, פתרון שתי המדינות. תזכיר לנו, כי מאז שנות ה-80 בכלל לא מדברים על זה, אז לאחד שנולד לפני 20 שנה, מה זה פתרון שתי מדינות? ממש תסרטט לי איפה בערך עובר הגבול, איך זה עובד? האמת, אני חייב להגיד שזה קצת מצחיק אותי שאני אמור לתת כאן פתרון לאנשים, כי אני לא המומחה הגדול, כן, שוב, כל הדברים שסוטטו, ואם אתה שואל מה אני חושב, אז מזרח ירושלים היא בירתה של המדינה הפלסטינית, גבולות 67, מאוד בגדול. כן, ואז להוציא את ההתנחלות, 700,000 מתנחלים, פשוט לעקור אותם מביתם ולשים אותם בישראל. כן, חילופי שטחים וגושי ההתנחלויות אפשר להעביר לישראל, תמורת קרקעות אחרות, בדרום, בנגב וכולי, דברים שדוברו וסוכמו ולא קודמו בסוף. עכשיו, למה יש אנשים שאומרים שפתרון שתי מדינות לא עבד ולא יעבוד, אז על מה הם מדברים לדעתך, אורי, כשהם אומרים שזה לא יעבוד ולא עבד? זה לא יעבוד, אנחנו עושים הכל כדי שזה לא יהיה אפשרי, אנחנו באמת נמצאים בנקודה מאוד מאוד בעייתית, שבה
נוגסים בעוד ועוד שטחים בגדה המערבית, ונכנסים עוד ועוד מתנחלים, ופוגעים עוד יותר ומצירים עוד יותר את זכויותיהם של פלסטין. אין פה בכלל, אבל ועדיין, תמיד אפשר כן לעשות, אפשר להוציא מתנחלים, אפשר לעשות חילופי שטחים, זה דברים שאפשר לעשות. זה הולך ונעשה יותר ויותר קשה. אבל בבסיס, לפני הכל, לפני שמדברים על הדבר הזה, אני אומר, בואו נסכים שיש רצון והבנה, יש הבנה שיש כאן שני עמים, ויש רצון לפתור את המציאות הזאת. והבעיה היא שאין לא את ההבנה ולא את הרצון. יש אפשרות שהיהודים והערבים והפלסטינים יחיו ביחד גם בארץ הזאת? כן, אני מאמין שכן, אחרת לא הייתי מדבר כמו שאני מדבר. אתה מתכוון מדינה אחת, ווליד? גם אני, מאחר ואתה מטפל בארכיאולוגיה, היו דברים שבעבר שהיהודים והערבים חיו בהגמוניה ביחד או הרמוניה. אני דרך אגב, אני רוצה להשמיע לך איזה תחת האימפריה האסלאמית, תשמע. לא שומעים, אתה צריך לשים את זה קרוב למיקרופון. איפה, אצלי? פה, על הזה. שנייה. מה זה בכלל? זה של היסטוריון שאמר שהיהודים חיו מצוין בתקופה של הערבים. נו, אז אנחנו מאמינים לך, חבל לשמוע את זה, האמנו לך. נו, מה דעתך על זה? זה נכון מה שווליד אמר הרגע? קודם כל זה נכון, הרומים גירשו את היהודים מירושלים, המוסלמים אפשרו להם לחזור לירושלים. אם אתה מסתכל על התפיסה היום, עד לא מזמן התפיסה הייתה, עד לפני כמה, אני לא יודע להגיד בדיוק, 10-20 שנה, התפיסה הייתה מאוד מאוד ברורה שהיה כאן איזושהי תקופה של חורבן בתקופה המוסלמית הקדומה. היום התפיסה היא מאוד שונה. מה שבטוח, אתה יכול לראות כנסייה ומסגד ובית כנסת, אפילו אלה אחד ליד אלה במאה השמינית. אנחנו מסתכלים על סוסיה למשל, כשנדבר על סוסיה זה לא ההתנחלות אלא האתר הארכיאולוגי, אז חזרנו בזכות הבית כנסת שמצאו, אבל אין שום שלט שמספר שהיה שם גם מסגד במאה השמינית לספירה, והדברים, אין ספק שאפשר לחיות ושחיו פה יחד, ושבהרבה מובנים המוסלמים בטוח היו, אנחנו נורא אוהבים צלבנים, ואנחנו מרגישים שזה קודם כל הם מתנחלים ובעצם מערביים, אז המציאות גם אז הנוצרים היו הרבה יותר קשים כלפי היהודים מאשר מוסלמים. אבל אני חושב שכל הדברים האלה הם כאילו, אנחנו נורא רוצים להסתכל כדי ללמוד מהעבר, ואני אומר כאילו, זה קודם כל, אנחנו צריכים להכיר אחד בשני, ולרצות לחיות ביחד, והעבר הוא בכלל לא משנה. ואם נגלה שזה לא היה ככה בעבר, זה משנה משהו? אני לא חושב שזה משנה משהו, אני חושב שאנחנו בני אדם שיכולים לחיות יחד, יכול להיות שכשיהיה שתי מדינות באיזשהו שלב תהיה קונפדרציה ותהיה מדינה אחת, אני לא יודע, בטח שאני רוצה שיהיה כאן חיים משותפים. שאלה אם זה אפשרי, אבל הרצון הוא הדבר החשוב של לחיות כאן יחד. כן, יש עבר רחוק ויש עבר קרוב. אם הולכים לעבר הקרוב, שנגיד 100 שנה אחורה, אז ברור שנעשה עוול לערבים, אוקיי? ואם נעשה עוול לערבים, אז נגיד שעכשיו יש פתרון, אז צריכה לבוא איזושהי התנצלות, אני אומר, כאילו מבחינת היהודים, מה זה? אני מסכים. כן, שבעצם אומרת, תשמעו, סליחה, רגע, סליחה מה שהסבים שלנו עשו בתחילת המאה, באמת קצת מוגזם, אפשר להבין אותם, עברו את השואה, היו בהיסטריה, היה מה שהיה, זה עובדה. אבל אנחנו פה עכשיו, אז מה תעשו? תזרקו אותנו לים? לא, אז אתם הערבים צריכים להכיר בנו, למרות שעשינו לכם עוול, אתם צריכים להבין, טוב, אין מה לעשות, המציאות של היום הוכתבה בעקבות עוול, אבל אי אפשר לעשות עוול יותר גדול עכשיו, ולהעיף את היהודים מפה, אז צריך למצוא פתרון. עכשיו, אני חושב, מה דעתך על זה, ווליד? אם אני אשאל 100 ערבים ברחוב, האם יענו לי, לא, היהודים צריכים להצטער על מה שהם עשו, ולעוף מפה, ולהחזיר את המצב כמו שהוא היה ב-1850, או שיגידו, וואלק, נכון, באמת חבל, אבל מה לעשות, זה המציאות, ואנחנו הערבים מוכנים להכיר ביהודים. מה נראה לך יגידו הרוב? כן, אני חושב, כמו שאמרת, ב-1936, ועדת ביל,
המליצה לחלק את הארץ הזאת לשתי מדינות. גם אחרי זה, ב-1939, הייתה התוכנית של הבית, של הספר הלבן. מה אמר הספר הלבן? אמר שכל הארץ זה שייכת לשני העמים, ושני העמים צריכים לחיות ביחד. זאת אומרת, מדינה אחת מהנהר לים. אבל באה מלחמת העולם השנייה, והכל התפרקש. אבל גם בתוכנית של אש"ף, אפילו בשנות ה-70, היה תוכנית המדינה דמוקרטית אחת, בשנת ה-74, מהנהר לים. וגם היום אנחנו תובעים, אנחנו אומרים שאפילו אם תעשה סקר או בדיקה, אני מעריך 90% מהפלסטינים רוצים לחיות ביחד עם מדינה אחת. יכול להיות אולי הגרעין הקשה גם של חמאס ושל הג'יהאד האסלאמי, אולי 5%, אולי 10%. חוץ מזה, גם התוכנית האחרונה של חמאס רצתה אפילו להקים מדינה גם בגדה המערבית. אבל אני אומר שיש לנו נכונות, וכל העם הפלסטיני עכשיו תגיד לו, אם תעשה סקר, 90%, 95% רוצים רק מדינה אחת, ולא שתי מדינות. אי אפשר. אפילו החלוקה של שתי מדינות, לפי פרופסור אלנבאום, במה אמר, התוכנית של שתי מדינות היא אפרטהייד, היא טהור אתני, ממש זה טהור אתני. אבל לחיות ביחד, אין בינינו, אנחנו בסך הכל לפני שאנחנו מוסלמים ויהודים, אנחנו בני אדם, אז נלך לפי בני אדם, ואנחנו גם בני דודים. הוא אמר, החבר שלנו אמר שבתקופה של הסלבנים, צלאח א-דין החזיר כמה משפחות יהודיות לירושלים, גם בתקופה של עומר אבן אל-ח'טאב, בתקופה של הביזנטים, חלק מהמשפחות היהודיות הורחקו מירושלים לטבריה או למקומות אחרים, ועומר אבן אל-ח'טאב החזיר אותם. זה המצב. כן. אוקיי, אז תודה. אורי, אני רוצה לשאול אותך, תראה, אני אישית שואל ערבים בכל הארץ, בתחנות דלק, בבתי חולים, אתה יודע שעובדים איפה שקונים, בבתי מרקחת, איפה שאני לא הולך, אני רואה ערבי, אני מראה לו את הערוץ שלנו במדינה אחת, ואני אומר לו, תראה, מדינה אחת, דאולי וחדי, וכל אחד אומר, הלוואי, מדהים, מעולה, לא ראיתי ערבי אחד שהתנגד לזה, אחד, ושאלתי לפחות 200, עכשיו שאני שואל יהודים, שם אתה כבר שומע, לא, והערבים לא יסכימו, והערבים שונאים אותנו, וכתוב בקוראן שהם רוצים להרוג את כולנו, ושהערבי שלא הורג יהודי הוא לא הולך לגנה, ממש שטויות במיץ, הפוך לגמרי ממה שהערבים אומרים. אז אני שואל גם יהודים, אז היהודים לא מאמינים שהערבים אומרים את זה, אומרים הם משקרים. אם ערבי אומר לך שהוא רוצה לגור עם יהודי, הוא משקר. כי הערבי בתוך הנשמה שונא יהודי, ולפי הקוראן אמור להרוג את כל היהודים. איך אתה מסתדר עם החוסר התאמה הזה שאני חווה? אמרתי, אני אמפתי לציונות, ואני יכול להבין מה זה יכול להבין? אני מבין את החשש של היהודים. היהודים נושאים עליהם טראומה מאוד מאוד גדולה, באורך ההיסטוריה, ואתה יכול מאוד להבין קודם כל את הטראומה, ובית את הרצון שיהיה איזשהו, ואם אני מדבר על למה אני ציוני, אז בסוף יש את החוק שהוא כן גזעני ומפלה, חוק השבות, אבל אם אני אומר, הציונות סיימה את תפקידה ההיסטורי, אבל אם צריך לשמור משהו, למשל זה חוק השבות, זה חוק מפלה, למשל, במדינה אחת, האם המדינה הזאת תהיה הבית של היהודים, או שלא, האם החששות האלה של יהודים, הם לא חששות מופרכות, כאילו זה... אתה נשמע כמו פוליטיקאי קצת. לא, מה זה פוליטיקאי? זו המציאות. אם אנחנו רוצים להכיר אחד את השני, ואנחנו רוצים להגיע לחיים משותפים, אז אנחנו לא צריכים להעלים גם את הדברים שהיהודים חשים. ברור. אז שאלת, איך אני מבין את היהודים? את הצד הזה של היהודים, את התשובות האלה של היהודים. אני מבין, אני חלק גם כן מהחברה. אבל אתה מסכים עם זה? אתה חושב שהם צודקים ושאמת הערבים רוצים להרוג את כל היהודים? שמעת אותי אומר את זה? לא, אז למה אתה לא חושב כמו רוב הישראלים? מה מבדיל אותך? לא, כדי לנהל שיח רציני, וזה אולי ביקורת על הצד הפוליטי שלנו. לנהל שיח רציני,
אי אפשר לבוא ולהגיד כזה דבר, כאילו, אני לא אמרתי שהם כולם רוצים להרוג אותנו, חס וחלילה, לא שמעת אותי אומר את זה, אבל אם אני אמפתי לעמדות שלנו כיהודים, אי אפשר להגיד שאז אני לא בר שיח, או מישהו שאומר כאלה דברים, כדי לחיות חיים, בטח שצריך להקשיב לפלסטינים, ולראות את המציאות מהעיניים שלהם, אבל אני צריך בשביל זה לבטל גם את התחושות של הציבור הישראלי. ברור, אז מה עם החוק השבות? לא הבנתי, אתה אומר שחוק השבות זה לתת ל5 מיליון פלסטינאים הפליטים שבחוץ לארץ לחזור למדינה? לא, אתה מדבר על זכות השיבה, ואני דיברתי על חוק השבות, שהוא אז חוק מה ההבדל? אני אומר שהוא חוק מפלה, וזה חוק מפלה שלמשל שאני בעדו, אז זה החשש של היהודים. אז רגע, חוק השבות למי שלא יודע כמוני, מי שלא יודע כמוני, כי אני מייצג את הלא יודעים, אז הלא יודעים חוק השבות, מה זה? זה שליהודים רק מותר לחזור לפה, משהו כזה? נכון, לכן אמרתי חוק מפלה. ואתה בעדו. ליהודים מותר לחזור, שמה זה של היהודים? שמדינת ישראל תקלוט יהודים מכל מקום. אני מבין, אז המדינה, אז אם יש שתי מדינות כמו שאמרת, שתי מדינות ומפנים את ההתנחלויות, אז במדינה של היהודים, אתה רוצה שיתנו רק ליהודים. נגיד שפתאום חבורה של נוצרים ירצו לבוא מפיליפינים, לא לתת להם. אתה מכניס לפה שלי מילים ש... אני לא מכניס, אני מנסה לי להבין אותך, שים לב שאתה מדבר, אתה לא אומר את הדברים, אתה מדבר מאוד בכללי, ואני מנסה למשוך אותך לתוך פרטים, אז אני אומר לך ככה, ושתני לא ככה, ככה. אתה מבין? להוריד אותך יותר לספציפיות. אוקיי. אז לא אמרתי שלמדינה הזאת אין בה מקום ללא יהודים. במדינת ישראל יש 20% פלסטינים ישראלים, שאני רואה בהם בני ברית שלי, אנשים קרובים אליי, אנשים שהם שותפים שלי, שאני חושב שאנחנו צריכים להעמיק יותר ויותר את השותפות שלנו, ובטח שהאנשים האלה הם חלק ממדינת ישראל. מדינת ישראל היא לא מדינה ליהודים בלבד. וחוק השבות הוא חוק, שוב אני אומר, מפלה, אבל אני חושב שמדינת ישראל לא יכולה שיהיה בה זכות השיבה, אם אנחנו רוצים לשמר גם מדינה ליהודים, וזה החשש של היהודים, וצריכים להיות גם אמפתיים ליהודים. אני חושב שברגע שיהיה כאן שותפות והכרה, אולי הרבה מהחששות של היהודים ילכו והתמוססו, אבל אי אפשר לכפות זה לא עניין של לכפות, אי אפשר להעלים את החששות האלה, הם צריכים להיות גם כן מדוברים, כמו שצריך להיות העוולות שהציונות עשתה, ושאנחנו עדיין עושים, צריכים להיות מדוברים, גם החששות והמקומות שמהם הציונות פועלת, או המדינה היהודית פועלת, צריכים להיות מדוברים ומובנים. כן, אבל אני רוצה רק להבין לגבי חוק השבות, אז מה שעכשיו הזכרת לי, הרי תמיד אני אומר, הרי מה קורה? העובדה שיש פה 2 מיליון ערבים בתוך המדינה היהודית, מראה, זה רק הוכחה שהייתה פה השתלטות של היהודים על האדמה הערבית, וחלק מהערבים נשארו, ואומרים, אתם פה, אתם תישארו, לא נוגעים בכם, אף אחד לא הולך להעיף אתכם מפה. עכשיו מדברים על העתיד. אתה שוכח גם שהיהודים גירשו את הפלסטינים שהיו בתוך הגבולות, ועשו המון דברים מאוד מאוד בעייתיים. אבל אלה שכן נשארו, מכירים בהם. גם במזרח ירושלים, לנסות לדחוק אותם למעבר הגדר, כדי שאני לא מסתיר את כל הדברים האלה. כל הדברים האלה היו וצריכים להיות מדוברים. אני רוצה לשאול שאלה אחרת, אז עכשיו אנחנו מתקדמים, אז חוק השבות העתידי, מה זה אומר? אותם ערבים שפה פלסטינאים מחזיקי תעודות זהות ישראליות ופספורטים נשארים, לא נוגעים בהם, הכל בסדר. מדברים על העתיד, אז אם דוגמה, בגלל שזה הולך להיות מדינה יהודית, שהיא נפרדת מהרשות הפלסטינית שיחליטו איפה היא נמצאת, יש פה משהו בניגוד להרבה מדינות, נגיד אתה רוצה לעבור לגור באנגליה, לא יגידו לך, רגע, אתה יהודי או נוצרי או זה לא קשור, אבל במדינה היהודית שאתה מדבר עליה, שיש בה את החוק השבות, כן יהיה לזה משקל. שרוצה לבוא לפה, נגיד נוצרי, יהיה לו יותר קשה לעקור ולעבור למדינה היהודית העתידית, מאשר ליהודי. נכון? אני חושב שאתה מנסה לייצר את מציאות נורא פשוטה. גם אם אני רוצה להגר למדינה אירופאית, לא ישר יגידו, בוא. תפדל. אז זה לא יהיה קשור לדת. זה לא קורה. אבל אין שם חוק שבות. אני מנסה להבין את ההיגיון, למה אתה כל כך רוצה את החוק השבות הזה? מעניין אותי לדעת. אתה לא נראה לי דתי, אז למה אתה תרצה את זה? זה מעניין. כי מדינת ישראל צריכה בסוף, וזה אני חושב הדבר היחיד שנשאר מהציונות עד היום, כי סיימה את תפקידה, אבל שצריך להישאר, שכן יהיה מקום מפלט ליהודים כשהם נרדפים. הגענו למצב שמדינת ישראל יהיה המקום הכי לא בטוח ליהודים בעולם, כן? אבל כן צריך להיות מקום שהוא יהיה גם ליהודים כשהם נרדפים, שהם יוכלו להגיע אליו. ולכן זה ההיגיון של חוק השבות. אז ההבדל ביני לבינך שאתה באמת מאמין
שהיהודים ימשיכו להיות נרדפים, ואני חושב שבעולם המודרני זה כבר לא רלוונטי. אבל יש מצב שאני טועה לגמרי. וגם אני עוד אגיד יותר מזה, לפני שאנחנו עוברים לווליד, לדעתי יש סיבה למה היהודים נרדפים. כי היהודים זה העם היחיד שאומר, אנחנו העם הנבחר, אנחנו יותר טובים ממכם, אתם רק תעשו 7 מצוות נוח, אנחנו נעשה 365 מצוות, ואחר כך מתפלאים למה הורגים אותם. אז אולי נפסיק עם זה כבר, נרד מהסוס, נגיד וואלה, אנחנו כמו כולם, אנחנו לא עם נבחר ולא בטיח, ואולי יפסיקו לרדוף אותנו. מי יודע? מה דעתך, ווליד? אני אומר, הוא אומר, חבר שלי אורי אומר שהציונות עשתה עוול ועשתה סבל לעם אחר. בדרך כלל כשעם כובש עם אחר, נניח האנגלים כבשו את הודו והטורקים כבשו את המדינה שלנו, הם כבשו לא לצורך התיישבות, הם לא התיישבו, הם כבשו, יש כיבוש של מחפשים אוצרות טבע, נפט, דברים כאלה, אבל הציונות או ההתיישבות היהודית היא התיישבות שרוצה להוציא, לעקור את הפלסטינים. זה לא עוול לעקור את הפלסטינים, העובדה שגירשו ב-48 גירשו 750,000 פלסטינים. לא הגיע הזמן יגיע לפלסטינים תיקון ההיסטוריה או תיקון העוול שעשה על ידי התנועה הציונית. אתה אומר שהציונות גמרה את התפקיד שלה, כמו שאמר חבר שלנו אברהם בורג, שהציונות היא ביגום, זאת אומרת הבניין נבנה, כשבונים בבניין צריך לסלק, לא להרוס את הביגום, אז הביגום לא צריך לעשות תיקון לעוול שנעשה לעם הפלסטיני, במיוחד לזכות השיבה. אז זה מאוד קשה לי להגיד את זה, כי באמת יש דברים שהם לא מסתדרים טוב במשוואה, אני מודע לזה, ובכל זאת אני אומר, קודם כל אגיד עוד פעם, אין ספק שהציונות עשתה עוול מאוד גדול, ואני גם ממשיכה לעשות מדינת ישראל כיורשת, לא יודע. ועדיין, אני חושב, הלוואי ונגיע למצב שאנחנו יכולים לחיות במדינה אחת. יכול להיות שאחרי שנעבור לתרון שתי המדינות, נגיע למדינה האחת. הלוואי. אם אנחנו רוצים לדבר, כאילו, בוא נגיד ככה, אם אני מדבר בצורה מאוד גסה וגדולה, אם אני פלסטיני, מדינת ישראל, אנחנו במצב שעוד לא צריכים לעבוד הרבה, המדינה האחת תגיע בסוף. כאילו לא, למה שאנחנו נביא אותה? המציאות מביאה אותה. מדינת ישראל מביאה אותה, אז השאלה איזה מדינה, כמה זמן מדינת אפרטהייד תוכל להתקיים, ואני לא, אם שמתם לב, אני כנראה גם לא חובב להגיד אפרטהייד וזה, אבל כן, מדינה אחת, אם היא תהיה כמו שמדינת ישראל עכשיו, עם השליטה שלה, אם יהיה סיפוח, זאת תהיה מדינת אפרטהייד, אין פה סימן שאלה בכלל. תגיד רגע, מה לגבי, אני מבין מה שאתה אומר, מה לגבי, חשוב לציין שכשאנחנו אומרים מדינה אחת, יש שני דברים שקודמים למילה מדינה אחת, וזה דמוקרטית, חילונית. אוקיי? כל ערבי שהתראיין פה אמר בעצמו, חייבת להיות מדינה דמוקרטית וחילונית אחת. עכשיו, שאלה אליך, אורי ארליך, והיה ותהיה פה מדינה דמוקרטית חילונית אחת, האם אתה עדיין מפחד שירדפו את העם היהודי? אני לא מפחד שירדפו את העם היהודי במדינה האחת. אני קודם כל אומר ששאלתי קודם, אם חוק השבות למשל במדינה האחת הזאת, יהיה קיים. זה חוק מפלה, והוא חוק למען היהודים. אני לא דיברתי על רדיפה של היהודים במדינה הזאת, אלא רדיפה של יהודים במקומות אחרים, לשם כך קמה המדינה היהודית. אז למשל, זו שאלה שהיא מאוד חשובה, להתנגדות של, אני יודע מה, של יהודים לנושא הזה, שהוא חלק חשוב, כאילו באתוס אפילו, זו כבר אפילו בפרקטיקה. זה דבר אחד. מה זה חושש? אני לא יודע מה, יש לי לא מעט חברים פלסטינים, גם אנחנו פועלים הרבה במזרח ירושלים, אנשים שאני מאוד אוהב ומאוד קרוב אליהם, ואני לא בטוח שהם היו חותמים, אני מנסה ככה לדמיין, אני לא בטוח שהם היו חותמים על העניין של החילונית. אולי אני טועה לגמרי, יכול להיות שכל מי שאני אלך עם הטלפון ואשאל, יגידו שהם בעד מדינה חילונית דמוקרטית. כולם מסכימים שתהיה מדינה חילונית, בתנאי שכל קבוצה דתית תשמור על החוקים שלה, על השריעה שלה, על הספר הספרים שלה.
אז לא צריכה להיות מדינה מוסלמית, לא צריכה להיות מדינה דמוקרטית, כולם בעד, אבל לשמור ולכבד את המנהגים הדתיים, זה ברור. זה לא ברור, כי הרבה יהודים חושבים... אתם הקשתם עליי, וזה הזמן להקשות עליכם. כשאתה מדבר על חוקים דתיים שקיימים ומעוגנים בחוק לכל קבוצה, אז אנחנו נכנסים להרבה מקומות מאוד בעייתיים של חיים משותפים. ומה אתה עושה סתם, אתה יודע מה, אפילו אני ניסה לפלסטינית. איזה בית דין יחליט כשאנחנו מתגרשים? חס וחלילה, לא רוצה להתגרש, רק התחתנתי, כבר התגרשתי ממנה, כן? אבל איזה בית דין יחליט? לגבי הילדים שיהיו לנו, מי יחליט? אין סוף דברים לגבי כשרויות מסוימות, ומי קובע אני אגיד לך, במדינה הזאת כבר אנחנו בבעיה. אבל זה בעיה במדינת ישראל בלי קשר. זה פשוט מאוד. לפני 80 שנה, בתקופה של העות'מאנים, היה הסדר של מילות. זאת אומרת, כל קבוצה דתית יש לה את המילה שלה, או את החוקים שלה. המילה המוסלמית יש לה את החוקים שלה ואת השריעה שלה, גם הנוצרים וגם היהודים, אותו דבר. לכל אחד יש בתי משפט וחוקים שלו, בית כנסת, מסגד, כנסייה, אז יש הפרדה בין השלטון המרכזי לבין העניין הדתי. השאלה אם זה הגיוני, אני שמח אורי שהעלית את זה, כי אני רוצה לחשוב ביחד עכשיו על זה. אני אומר, מה שווליד אומר נשמע לי מאוד בעייתי, ונשמע לי מאוד לא ישים. אז אני אומר, במקום להסתכל אחורה על האימפריה האוטומנית, בוא נסתכל עכשיו מסביב על אמריקה, על אנגליה, כדוגמה. יש לך מלא מוסלמים שגרים באנגליה. אז מה? הם בבעיה, המוסלמי באנגליה, יש חוק אנגלי שהוא רלוונטי, זה מדינה חילונית, אין לו חוק של שריעה, ואם הוא רוצה בבית, עם אשתו והילדים, ללכת לפי החוק השריעה, בבקשה. אבל אם הוא ברחוב עובר באדום, ולפי השריעה לא מגיע לו שום כנס, באנגליה הוא יקבל כנס. אבל לא שמעתי אף ערבי שמתלונן שזה ככה, וחולם שיהיה שריעה באנגליה. אז למה שבמדינה החדשה זה לא יהיה ככה? אני אגיד לך, אני כמוסלמי, אני גם מתגורר, אתה יודע, אני מתגורר באורלנדו, בארצות הברית, אתה יודע, אני מקיים את החוקים של ארצות הברית, אבל בעניין של הדת, להתפלל, להתחתן, יש קבוצה של בשייחים, של המסגדים, אני הולך לפי, ולא אוסרים עליי להתפלל, גם במסגדים, יש קבוצה... אז באמריקה אין עם זה בעיה? אם בישראל העתידית זה יהיה כמו שעכשיו זה באמריקה, אז אתה בסדר? נו, אז בסדר גמור. יש חוקים אזרחיים של תנועה, מחירה וקניית נכסים וקיום הקמת תאגידים ודברים כאלה, אבל בקשר לעניין הדתי הרוחני, זה ועד של כל דת, אתה יכול ללכת לבית משפט השרעי, בארצות הברית יש אפילו בית משפט שרעי שמכירים בזה, של המוסלמים. כן, אני הייתי... זה בסדר גמור, זה שיש חופש דת ובתוכו מנגנונים דתיים, זה דבר אחד, זה שום, אין שום בעיה. אבל זה בחירה, כאילו אם אני יהודי חילוני, ואני לא רוצה ללכת לבית דין, לא שריעה ולא יהודי, אני רוצה ללכת לבית דין אזרחי, אז אין לי בעיה. אין לך בעיה. למרות שאני יהודי. אני מכיר הרבה יהודים שם, אפילו בוושינגטון, יש לנו חברים שם, שהתחתנו, אני מכיר חלק שהתחתנו בבית כנסת, לפי השריעה היהודית, ויש כאלה שבדין האזרחי של ארצות הברית, יש לי הרבה חברים יהודים, ילדים שלי בוושינגטון, בסן פרנסיסקו, אז יש קבוצה של יהודים שהולכת לבית כנסת, מתחתנים לפי בית כנסת ומה שאומרים שם, ויש קבוצה אומרים לך חתונה אזרחית, יש יהודים שמתחתנים עם גויים, לא רק יהודים בין עצמם, אז יש מערכת חוקים כמו בארץ, כאן יש לנו בארץ אותו דבר של הדרוזים. אנחנו אומרים את כל זה, ואני מבין מה שאתה אומר, אבל שזאת תהיה מדינה דמוקרטית, ליברלית, שבה אנשים בוחרים את הדת שלהם, ויש מנגנונים דתיים שהם בוחרים בהם, בסדר. אני אומר לך שאני לא בטוח, שכמו שמיכאל תיאר קודם, שכל אחד שהוא ילך, הוא ישאל אותו, יגידו שהם בעד המדינה החילונית הזאת גם כן, אני לא בטוח שזה נכון, גם אפילו מאנשים שאני מכיר, אבל זה... השאלה אם הרוב לא ירצה את זה. זה גם... יש פה, כן, וזה גם דברים שצריכים לשים על השולחן, זאת אומרת, יש פה גישות חברתיות ותרבותיות שונות, וגם חוקים הרי הם בסופו של דבר man-made, והם משקפים ערכים ותרבות,
ויש פה משהו, עכשיו, ברור שאם זו מדינה ליברלית, חילונית, כמו שאתם מתארים, זה יופי, אבל עכשיו אני אומר, בואו נשים בכנות גם כן, האם כל החברה הפלסטינית היא חברה ליברלית, חברה יהודית היא בטוח לא, כאילו אנחנו לא חברה ליברלית, אנחנו לא מדינה ליברלית, אבל אם אתה רוצה להרגיע עוד את החילונים שמדברים ומוכנים לחשוב, האם גם הפלסטינים הם חברה ליברלית? או שגם הם חברה לא ליברלית, ובעצם המדינה האחת הזאת, שגם המדינה היהודית כיום, מתקשה להכיל את כל המתחים האלה, והולכת לכיוונים מאוד לא ליברליים, האם המדינה האחת תהיה באמת ליברלית, או שיהיה עוד המון כוחות לא ליברליים, מי יודע? למקומות מאוד אז מאוד בוא קשים. נשים על השולחן מה שאתה אומר, את העניין התרבותי, אוקיי? אני מאמין דבר כזה. אני יודע שהרבה מאוד ישראלים מפחדים מהרעיון של מדינה אחת. למה? כי נגיד שמחר האוכלוסיות מיד מתערבבות, ויש לך ערבים שמוכרים לפה, ואין הרג ואין כלום, אין שום חמאס, הכל נעלם, כן? אבל נדבר על משהו אחר, שפתאום תל אביבי, או מישהו שגר באיזה קיבוץ, או באיזה מושב, פתאום קולט שיכול להיות לו פה כפר ערבי, בתוך המושב שלו, במרכז הארץ, כי אתה הולך למקום ערבי, אז אתה רואה מלוכלכים יותר, בלגן, כבישים לא ישרים, אנשים מרביצים לנשים שלהם, סתם אני אומר, כאילו שיהודים לא מרביצים, אבל לא משנה, בערבים בכללי, הם אלימים, זה נשמע שהתרבות הערבית קצת יותר אלימה מהתרבות הישראלית, שמושפעת מהאירופאים וכן הלאה, ויש איזשהו חשש, עכשיו אתה מסתכל על ווליד, הוא הכי לא מייצג, כי הוא נראה כמונו, הוא לא עם כפיה, הוא לא דתי, הוא גר באורלנדו, כל מיני אנשים שאנחנו מראיינים פה, בכלל מהשטחים, נראים מאוד לא מייצגים את הערבי הטיפוסי, שאותו הישראלי ככה תופס את הערבי, שהוא פחות מלומד, יותר אגרסיבי, יותר צועק, פחות נקי, אז אני אישית אומר לך, לא אכפת לי. לא אכפת לי שאם זה יהיה פה מין ירידה ברמת חיים כביכול, אני רואה שתהיה פה עלייה ענקית ברמת חיים, כי כשאני מסתכל על כפר ערבי, אני אומר, איזה מעניין, תראה איזה אוכל, איזה תרבות, שפה, אם אני אבין את השפה, אולי אני אראה שהם לא כאלה אלימים, כי שתראה איך אני מדבר איתך ככה, אנגלי יגיד, זה הדבר הכי אלים שיש, הישראלים האלה זה אלימים בצורה קיצונית, בצורת הדיבור שלהם, אבל אנחנו לא, אנחנו מדברים מתוך passion, אז אני אומר שיהיו הרבה יותר פלוסים מאשר מינוסים, אז אני מוכן לקבל את המינוסים האלה. מה דעתך, כן, ווליד? לא, שנייה, אני מוכן להסביר. אפילו בחוקים האזרחיים, בבג"צים, שהגיעו אפילו לנשיא אהרן ברק, מה אמר? אמר שכל קבוצה הומוגנית, זכותה לחיות ביחד. זאת אומרת, אם יש דתיים אורתודוקסים, לא, אסור אפילו יהודי חילוני להיכנס אליהם, יש להם זכות קולקטיבית, שהם אותו דבר. נניח, היה פסקי דין שטיבל אותם ונתן אותם אהרן ברק, שיש זכות קולקטיבית לקבוצה מסוימת. עכשיו, ערבי לא יכול להיכנס למשל, יכול להתגורר בתל אביב, אבל לא יכול להתגורר בבני ברק. בני ברק זה, יש להם זכות קולקטיבית, אז לכל אחד יש לו קבוצה קולקטיבית, יש לה זכויות שלה, לא מותר, אבל בדרך כלל בארץ, הארץ היא מאוד, השטח שלה יכיל לא רק 14, עוד 20 בני אדם, יכולים לחיות ביחד. 20 מיליון. 20 מיליון, אז לפי דעתי, העניין החשוב הוא שנקבל את הרעיון, אפילו בדרום אפריקה, שנגמר אפרטהייד, אמרו שאנחנו מבקשים מהלבנים לא לעזוב את המדינה. עצם זה, היום הלבנים הם נמצאים שם. גם אותו דבר האלג'יראים, כשהצרפתים ביקשו מהצרפתים שישארו באלג'יר. עד היום יש חלק אלג'יראים. עכשיו, מה שאני אומר, העיקרון של מדינה אחת, שהוא תהיה one man, one vote. אז יש 7 מיליון יהודים, ויש 7 מיליון, נעשה פרלמנט משותף, ונחיה, אפילו כמו שאמר ז'בוטינסקי, בזמנו גם מציע, חוץ מהמחשבות הקיצוניות שלו, אמר שנשיא המדינה פעם יהיה ערבי, פעם יהודי, ראש הממשלה פעם יהיה ערבי, פעם יהודי, הוא אפילו חשב על הרעיון הזה, נוסף על הגזענות שלו. כן. אתה יודע אורי, אני מסתכל על אנגליה גם בהמשך למה שאמרתי, אז אתה רואה, יש אזורים שלמים של פקיסטנים, של הודים, של ערבים,
אבל הבתים עדיין נראים בסטייל אנגלי, הרחובות נקיים, המשטרה, כל הסיסטם עובד נהדר. אני לא התחברתי למה שאמרת, זה לא מה שעובר לי בראש. קודם כל אני חושב שמה שאמרת זו נקודה שכן צריכה לעלות, לא מהזווית של תרבותית חברתית, יש פה, אנחנו מדברים על עניין כלכלי, המצב, נדבר על לכלוך, נדבר על השכלה, אתה מדבר על זה, שאני מתחבר דווקא, אני חושב שרוב האנשים שאתה מראיין, זה לא בגלל שמצאתם אנשים משכילים, אלא שהציבור הישראלי לא מכיר את הפלסטינים פשוט, והם הרבה יותר משכילים ממה שהציבור הישראלי חושב. אבל נשים את זה בצד, יש פה עניין כלכלי, ובטח אם מדברים על דרום אפריקה, אם אנחנו הופכים למדינה אחת, אז החינוך, ההשקעה שצריכה להיות, שמדינת ישראל צריכה לשים על חינוך של ילד פלסטיני, תפגע בצורה מאוד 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 דרמטית, בהשקעה בחינוך של ילד יהודי. זאת אומרת, יש פה עניין כלכלי שהוא לא אומר עכשיו... אנחנו נחסוך הרבה על מלחמות, אבל תחסוך כל כך הרבה על נשק, תוכל לממן 10 ילדים פלסטינאים. נכון מאוד. לא, אבל אני אומר את זה לא כדי להגיד שזה הטיעון שלי, אלא שזה משהו שצריך לדבר עליו, וגם כדי להגיד שזה לא עניין של תרבותי חברתי, כמו שאמרת, אלא אני חושב שזה עניין כלכלי. שגם פה צריכים לקחת בחשבון, כשמדברים על המדינה הזאת, זה פגיעה מאוד דרמטית, זה לא רק בחינוך, בכלל באיכות החיים, כמו שאתה אומר, איכות חיים זה מושג הרבה יותר רחב, מאשר מושג כלכלי, שכמה אני מוציא, מבזבז על מסעדה. בסדר? אין ספק, לא יודע אם שומעים את הרעש פה אצלי, לא שומעים. לא. אז זה משהו שצריך לדבר עליו, כשחושבים עליו. זה בכלל, ובדרום אפריקה זה היה מאוד נוכח, אבל בדרום אפריקה אפשרו ללבנים, ואני לא חושב שזה דבר טוב, אני גם לא מכיר לעומק, אבל אפשרו ללבנים לשמור את הכוח שלהם, כאילו הכוח היחסי שלהם הוא הרבה יותר גדול למי שחושבים. אוקיי, נראה לי די ברור. מה לגבי, אולי נעבור נושא, אולי נשאל אותך על עזה, מה דעתך על המלחמה בעזה? סליחה, רק משפט אחד, ואם יש כאן מדינה אחת, אז המדינה האחת הזאת צריכה לדאוג שיהיה כאן שוויון אמיתי בין האזרחים שלה, זה הדבר המשמעותי, ואם לא נעשה את זה, אז בכלל, אז מה עשיתם? אז זה 3 מילים, זה דמוקרטית, חילונית, שוויונית, אחת. אוקיי, מה דעתך על המלחמה בעזה? טוב, לא טוב, היה צריך לקרות, לא היה צריך לקרות, מוצדק, לא מוצדק? המלחמה איפה מתחילים? אני חושב, אבל... העניין של 7 באוקטובר היה נוצר באותו יום, או זה הליך של ואקום בתקופה של 50-60 שנה? אין ספק שכל דבר הוא תהליכים, אבל אני חושב שאי אפשר להצדיק בשום צורה ובשום תהליך את מה שהיה ב7 באוקטובר. זה משהו שאי אפשר לקבל ואסור לקבל, והרבה דברים שישראל עשתה אחרי זה, הם גם אסור לקבל, והם לא, דברים שישראל עשתה שאין להם הצדקה בגלל ה7 באוקטובר, אבל ה7 באוקטובר אותו אסור לקבל, ושוב, אני מדבר על חברים, ולכן גם, צריך גם להבין גם את הצד הזה של ישראלים, כשאתם מדברים על מדינה אחת, שאני פוגש חבר קרוב, שאני מאוד אוהב, ויש לנו יחסית קרובים עם מאבקים משותפים, הוא אומר לי, לא היה מה שאתם אומרים שהיה ב7 באוקטובר, זה לא היה, זה לא כמו שאתם מספרים, אז מיד מתחיל, ושוב, אני אגיד, מה שאנחנו, הרבה ישראלים יגידו, זה לא מה שהם אומרים שישראל עשתה בעזה, כן? אבל גם את זה... עוד פעם, אתה מדבר, לא הבנתי כלום, אתה מדבר כל כך ברמיזות, אתה חייב להיכנס לפוליטיקה. אז אני אגיד את זה הכי פשוט, ה7 באוקטובר לא היה צריך לקרות, ישראל עשתה דברים שהיא לא הייתה צריכה לעשות בעזה, ישראלים יגידו שמה שהפלסטינים... איזה דברים? תגיד איזה דברים, אתה עושה דברים, אני אמור להשלים על מה הוא מדבר. אני חושב שכל מי שנמצא פה יודע, אבל אני לא יודע, אני מייצג את המטומטמים, זה התפקיד שלי. הרג לא מבוקר של עשרות אלפי אנשים שהיו חפים מפשע. אולי דעות שלהם לא מוצאות חן בעינינו, אפשר הרג של עשרות אלפי אנשים חפים מפשע. ישראל לא הייתה צריכה לעשות. ופלסטינים יגידו, ישראלים יגידו, מה שהפלסטינים אומרים זה לא נכון. אז כאילו אני אומר את זה כדי לענות לעצמי על מה שסיפרתי לכם, שאותו בן אדם אמר לי, זה לא היה כמו שאתם מספרים. אז רגע, מה הוא אמר? הוא אמר, אז איך זה כן היה?
זה לא היה כמו שאתם מספרים. מה, לא היה 7 באוקטובר בכלל? המציאו את הכל? אבל לא היה את האונס הזה, ולא היה את הרצח הזה, ולא אז היה אני את גם כל... את זה ראה, לא צריך פלסטינים בשביל זה, יש לך יוטיוב מלא בזה, אתה רואה נגיד אל ג'זירה עשו מחקר ו-BBC ואחרים, לא רק הרשתות, שאומרים שהגזימו ולא ערפו ראשים, אני לא אומר לך שזה דעתי, אבל יש המון אינפורמציה ביוטיוב, שהצהל והכל שם מתוכנן בכוונה, הם שיקרו שכאילו אנסו והרגו הגבירו את זה פי 10 ממה שבאמת היה, כדי שהעולם יהיה לטובת ישראל בשביל להיכנס לשם, וגם אתה יודע שהרי צה"ל לא נתן לאף כתב להיכנס ולהגיד, ועד היום יש שם ממש הכל סגור הרמטי, אז בוא נגיד ככה, זה הגיוני להאמין שהסיפור הידוע הוא אולי לא נכון. עכשיו, מה כן נכון אני לא יודע, ואולי הוא לא מדויק בדברים, בצורות מסוימות, אחרת למה תסתירו? למה אתם לא נותנים לאף אחד להיכנס ולתעד אם אתם מדברים אמת? למה זה כן רלוונטי שמי שאמר לי את זה הוא בחור פלסטיני ממזרח ירושלים? כי בסוף כשאנחנו רוצים ללכת לחתונה כזאת ולעשות כאן מדינה אחת, ונקודת המוצא, ועניתי גם לעצמי, כן, תגיד לי זה גם הפוך, אבל נקודת המוצא היא שיש איזשהו חוסר אמון מאוד גדול בין אנשים שהם אפילו חברים ואוהבים, שראיתי אותו חודש, במקרה ברחוב בסילואן, אחרי 7 באוקטובר, אולי חודש וחצי, חודשיים, נפלנו זה על צווארו של זה, שמחנו מאוד לראות אחד את השני, ומהר מאוד הגענו, שני אנשים שהם קרובים ויש להם אינטרסים ומאבקים משותפים, מהר מאוד הגענו למקום הזה שלא מאמינים אחד לשני. אז אני אומר את זה לא כדי להגיד שום דבר על עזה, אלא כדי לחזור, עזה כי זה מועצם פי 1000, שיש איזשהו חוסר אמון בסיסי, בין שני הצדדים, גם בין האנשים הכי קרובים, ואי אפשר להתעלם מהדבר הזה. צריכים קודם לבנות איזשהו אמון, ושוב אני אומר, זה בן אדם שהוא, אני קרוב אליו, היה לי מאוד מאוד קשה לשמוע את מה שהוא אמר, ובטח והתנצלתי גם על מה שישראל עשתה, אבל אני חושב שהמפגש הזה היה קשה. חייבים לדבר על הדברים האלה, אי אפשר לקפוץ ל-one state, בלי שאנחנו בכלל אומרים שאנחנו רוצים להיות חברים. אפילו חברים, יש ביניהם לפעמים חוסר אמון מאוד גדול בין שני הצדדים. זה דברים שצריכים להיות מדוברים. אז אתה סותר את עצמך, אתה אומר שיש חברים, זה נורמלי שבין חברים יש חוסר אמון וחוסר הבנה, אבל החברים האלה גרים באותה מדינה, אז כן לקפוץ ל-one state, גם עם החוסר הבנה והחוסר אמונה, כי גם אנשים שחיים ב-one state, יש להם חוסר הבנה, אז למה שאנחנו נחכה שכן תהיה הבנה, מה ההבדל? רק כדי לדייק, החבר לא גר במדינת ישראל, הוא גר במזרח ירושלים, אבל יש גם ישראלים שיש ביניהם את החוסר הבנה, ישראלים, יהודים ופלסטינים שיש ביניהם את החוסר הבנה. כן. יש בחור שקוראים לו דן בן ישי, כתב מאמר לאחרונה, מה הוא אמר במאמר הזה? אני מצטט, כל עוד הפלסטינים אינם מסוגלים לחיות ביחד בארץ זו, בסכסוך וביטחון, הם ישתדלו שגם היהודים לא יזכו בכך, וכל עוד היהודים לא יתנערו מתפקידם הקולוניאלי, לא יהיה קץ לסכסוך הדמים בארץ זו. מה אתה אומר על האמירה הזאת? צודק לגמרי. אז צריך למצוא... כן אורי, רגע, תן לאורי להגיב, כן אורי? לא, אמרתי, אני מקבל לגמרי, 100% נכון, הסכסוך הזה צריך לפתור. אני רק חושב שלקפוץ למדינה אחת, בסדר. זה גדולה. אבל בטח שאת הסכסוך הזה צריך לפתור, ובטח שישראל עשתה, והציונות והיהודים עשו המון עוולות, ממקום חזק צריכים להכיר בזה, וגם להגיד שגם אם זה לא צודק, גם אנחנו צריכים מקום, ואני חושב שהצד השני כן יכיר בזה. אני מכיר המון, עם תחילת הציונות, ההוכחה היא שכשהיהודים באו לכאן, הפלסטינים בכלל לא הבינו מה הם מתכננים להם, וקיבלו אותם. לקח זמן עד שהפלסטינים הבינו, ופעלו באותן דרכים, כדי להגן על והחששות של הפלסטינים בסוף היו נכונות, כי העובדה בשטח שהשתלטנו עליהם וגדלנו מעל ועפנו הרבה מהם, וזה מה שהם פחדו והם צעקו לבריטים את זה כל הזמן. נכון מאוד, אין לנו ויכוח על כל הדברים האלה, אני רק אומר שאחרי שעשינו את כל הדברים האלה אנחנו צריכים להכיר, ואנחנו גם, ומצד שני צריכים לבקש את ההכרה, שגם, כמו שאמרת את זה קודם מאוד נכון, שגם אנחנו צריכים מקום צריכים להיות פה. כן. שאלה איך אנחנו מסיימים את הרעיון הזה, ווליד? מה אתה אומר אורי? סליחה, מה?
אמרתי, לא יודע אם צריכים, אבל אנחנו כבר פה. אתה אמרת את זה קודם יותר מדויק. אמרת, אנחנו כבר פה. כן, עובדה קיימת. אז... אני אומר, צריך כאן ביוש היסטורי בין הפלסטינים לישראלים. באמצעות פתרון מדינה דמוקרטית אחת מהנהר לים, מדינת כל אזרחיה, המבוססת על עקרונות של הכרה בעוול, סליחה, לשכוח ולסלוח. עם עקרון אדם, עם בסיס של אדם אחד, one man, one state. מה אתה אומר, אורי? אז אני אומר שעם העקרונות אני מזדהה, האם זה אפשרי? האם זה פשוט? האם זה קפיצה שאפשר לעשות בבת אחת? אני בכלל לא בטוח. אבל בסדר, זה... ברור. אני חושב, עוד פעם אומר, יותר פשוט לפלסטינים לחכות, לתת למציאות לעשות את שלה, בסוף זה יגיע לשם אם ישראל לא תעשה שינוי כיוון שלה. אבל הרצל אמר, זה עניין של רצון, there is a will, there is a way. הרצל אמר, אז מה אם הרצל אמר? הרצל אמר הרבה דברים. הרצל הביא אותנו בסופו של דבר למציאות הנוכחית. כן. אוקיי, חבר'ה, נראה לי שסיכמנו את כל הנקודות בצורה מאוד טובה. אורי ארליך ווליד אבוטאי, היה פשוט תענוג לשוחח עם שניכם, על כך אני רוצה לומר לכם, שוקרן ג'זילן. תודה רבה. תודה רבה, שמחתי להתארח. גם אני.